מצלם בווידאו? מה קורה? בסדר גמור. מה אתה עושה פה עדה? רועי עידן הקרח 3. כן. איפה אתה נמצא? מקדונלדס או מקקפה? איך אתה קורא לזה? תקרא לזה איך שאתה רוצה. מה אתה עושה פה? וי-פיי. רגע, שנייה. אתם רואים מה הולך שם? ככה אנחנו גונבים להם וי-פיי פה, מעלים תמונות למשפחה. אוקיי. אז מה יש לך להגיד חוץ מזה? אני ממש רעב, מה אתם עושים עליי? אז רגע, קודם כל חכה, אל תחשוף את המידע הזה, אנחנו תכף נתקדם לעניין הזה. אוקיי. אז לא אמרתי כלום, ואנחנו פה מעלים תמונות בשבילכם. רואים מדי לקח 3, אוכלים מדי פעם צ'יפ ככה, ממש בזול על חשבון מקדונלדס. תסתכל לפה, תסתכל לפה. אתה יכול להסתכל על שאתה רוצה. ואחרי שינה טובה באוטו, יושבים פה, ורעבים תכלס. טוב. ספר. אז אני עכשיו, אנחנו נמשיך לתחנה הבאה. שהיא? אני כבר אראה להם. חניה סטנדרטית, רכב אחד, עוד רכב. אני אמשיך פה את המשחקייה של המקדונלדס. הכל בסדר, הכל סבבה, עד שמגיעים לרכב הזה. מזהים אותו כבר או שעוד לא? נראה לי שכן. מה קורה פה? אלכס, מה אתה עושה פה, אלכס? אני איזה פורש שניצלים. באמצע הרחוב אתה עושה שניצלים. באמצע הרחוב אתה עושה שניצלים. אוסטרליה לא ראה את הדברים כאלה, תמיד יש פה מישהו. אחי, אתה נראה כמו הפועלים האלה שיושבים ליד הביג. עבודה, מישהו... מה אתה עושה פה, אלכס? שיתפסו אותנו ויגידו לנו, תשלמו רפורט. על מה רפורט? פתח לי מים בבקשה. פתח לי מים, אלכס, אין מים. חבר'ה, תראו מה שאלכס פתח פה. משחטה. נראה להם את הזבל שאנחנו פה פרסנו את זה מגעיל, למה להראות? בוא נראה להם את השניצלים. הנה השניצלים. תראו איך עושים, איך שומרים ביצה, תראה להם. הנה תראה את השיטה. אתם רואים ביצה? על האוטו, ברור, הדשבורד של האוטו זה בשביל לשבור ביצים. שים ביצה אחת. אחת מספיק, אנחנו חוסכים, אלכס. למה? אחת מספיק, אלכס. טוב, יגידו, הייתה לכם. בגלל שיש לנו מחסור במים, צלם, בגלל שיש לנו מחסור במים, אנחנו נריב את הידיים. עכשיו איפה התיק שלנו של הכלים? מתיק של סנדלים הפכנו את זה לקלמר. מפה יוצאים הכוסות והמזלגות. עכשיו נועם, מה עשית פה? הראת להם את זה? הראיתי להם הכל, אחי. כל הבלאגן שעשית פה. כל אני הראיתי להם. זה פעם אומרים ומסריח עלי שחם לנו פה על האוכל. אחי, הם יבואו ויתנו לנו עכשיו קנס. אחי. איזה פדיחות. אנשים פה. לא מבינים מה הולך. תראו את הזקנה מסתכלת עלינו. כן. טוב, אנחנו נצלם, כשיבואו השוטרים אנחנו נמשיך לצלם.